go talk to your daddy, say yeah, ain't seen nothing till you're down on a muffin, and I'm sure I can change your way. Met a man cheerleader with a real young please, all the times I can reminisce. The best thing love him was a brother and a cousin, and it started with a little kiss and like this. כן, וואו. יופי, תגיד לי מה אתה עושה פה, יש לנו איזה שעתיים לפני האודישן עכשיו. סתם, אני באתי להראות לך כאילו את הבגד ים שלי. סתם, זה באמת לא מעניין אותי. טוב, תראה, אנחנו פשוט באים כאילו ביחד, אז חשוב שכאילו אנחנו נהיה מתאימים, אז הבאתי את הבגד ים שלי ש... חמוד, נראה לך שאם אני אעמוד לידך בבגד ים הזה, אז מישהו בכלל לשים לב אליך? צודקת. אבל בכל אופן, כאילו, זה פה, מתחת למכנסיים, אז בואי, כאילו, אני רק אראה לך, נראה שזה מתאים. לא מאמינה לך. מה, באמת, זה פה, נו, אני לא... לזה אני מאמינה, אבל... אני לא מאמינה שאתה באמת, כאילו, חושב שזה מעניין אותי, כאילו, ואתה מספר לי את זה. טוב, אפשר שנייה, בוא נגמור עם זה, אני אראה לך. טוב, בבקשה. אני אוריד. תוריד. אפשר להיכנס, כאילו? לא, מה, אתה מתבייש ממשהו? בבקשה, תוריד. פה בחוץ, שרן? כן, אז איפה? טוב, לא חשוב. מה? בסדר. קל. בטוח אי אפשר להיכנס, כאילו? בסדר. כמו שחשבתי. חטט. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.